לישון. אני לא עייף. טוב, בוא נמציח את סיפור. אף אחד לא יודע שום דבר על אף אחד, וגם לא כל אחד על עצמו. שום דבר לא יודעים. אמא, את בסדר? אמא נשאה את עצמה רק כדי להניש אותי. ואם לפעמים נדמה לנו שבכל זאת יודעים משהו, זה עוד יותר גרוע. יותר טוב לחיות בלי לדעת כלום. אפשר לחיות בטעות. המדינה שלנו כבר ממש עומדת בשער. היא לא עומדת. אין שום שער. יש תהום. אולי תגיד לי סוף סוף, מה יש בך שאני כל כך אוהבת דווקא אותך? גם גיהנום וגם גן עדן אפשר למצוא בכל חדר. קצת רשעות ואדם לאדם גיהנום. קצת רחמנות ואדם לאדם גן עדן.